עשרות אלפים צפויים להגיע בשבת הקרובה לחברון. הסיבה לכך היא קריאת פרשת חיי שרה, שבה מוזכר קניין מערת המכפלה על ידי אברהם. בשבת הקרובה אולם יצחק ייפתח ליהודים, והאפשרות לקרוא את הפרשה במקום מושכת רבים. זה מראה מרהיב, בכל פינה, בכל מקום, מקימים אוהלים, ישנים בבתי הספר, במסדרונות, בחוץ, בפנים, אף אחד לא עושה חשבון. נועם ארנון חוקר במשך שנים את המערות התת-קרקעיות שנמצאות מתחת למערת המכפלה. הוא נמנה על קומץ אנשים שהצליחו לפני כ-30 שנה לרדת לחלק מן המערות, אך לא העלה בדעתו שיש מישהו שביקר בהן לפניו. נודע לי שיש יהודי, בן קרוב ל100, שמספר איך הוא היה בתוך מעמקי מערת המכפלה לפני 80 שנה. אותי זה הדהים. בסוף האולם הגדול היה אולי בערך 10 מטר, והיה closed door גדול. ובאמצע היה דלת, ואני עמדתי שם, להיכנס, ומה עשו? אמרתי, יש דלת? למה זה עשו? ומה זה עשו? אתה לא מוסלם, ואנשים שלא מוסלמים בקושי מקבלים רשות להיכנס, אתה לא מוסלם, אין לך רשות. אז הקצין לקח את ההוא ואמר, תפתח את הדלת בבקשה. אז הוא פתח את הדלת. בתקופת המנדט הבריטי, יחד עם קצין בריטי, הם נכנסו לתוך המבנה. גם זה היה נדיר, אבל לא רק זאת. אלא הם הצליחו להיכנס פנימה למטה, לתוך המערה התת-קרקעית, לתוך אולמות נוספים שקיימים מתחת למבנה. אנחנו יודעים על האולמות הללו. אני לא זכיתי לשמוע אף בן אדם שהיה שם. מאז כמובן המקום סגור, ואיננו יודעים את דרך הכניסה היום למקום הזה, אבל הסיפור הזה הוא חוויה. אז יורדתי, היה קצת טיפה אור, ואני ראיתי, הקבר למעלה היה מכוסה עם כל מיני דברים יפים, ותחתם, בדיוק, תחת אברהם, יצחק, היה עוד קבר כזה, אבל בלי רק באדמה וקרמיקה על זה. אני שאלתי את הערבי אם יש משהו תחת זה, ושאף אחד לא יודע. לא לפי דעתי, זה כל אחד עומד על העצמות של האנשים הגדולים האלה. הוא מעולם לא סיפר את הסיפור הזה. כפי שהבנתי, הוא התייעץ ורבנים אמרו לו לא לספר ואמרו לו לשמור את הסוד. אחרי ששמעתי את הסיפור של ג'ק, לקח לי קצת זמן להקל ולאבד את הנתונים, והגעתי למסקנה שאני צריך לחזור אליו פעם נוספת. את הפעם הנוספת הזו ארנון כבר לא הספיק להשלים. כמה ימים לאחר שנתן את עדותו, נהרג ג'ק סקלן בן ה-97 בתאונת דרכים. יחד איתו הלכו גם הסודות החשובים להשלמת התמונה על המערות התת-קרקעיות של מערת המכפלה. חיכה 80 שנה לספר על זה, הוא לא דיבר על זה. הוא גמר לומר את הסיפור, הוא גמר להעביר את זה לדור הבא, ואז הסתיים תפקידו בעולם. תראי, בעידן שלנו כמעט אין סודות. הכל גלוי, הכל חקור, הכל כבר ידוע. מערת המכפלה זה המקום היחיד בארץ שעדיין מסתורי. עדיין לא יודעים באמת מה קורה למטה. כל המקום הזה עדיין אפוף סוד, ועדיין עלום, ועדיין גלוי, ואי אפשר להיכנס, אי אפשר לחקור. זאת הסיבה אולי שהמקום הזה כל כך מסתורי ומושך, ואנשים רוצים לדעת. יש גם כמובן את הממד המיסטי, לפי הקבלה הזה, פתח גן עדן, גם זה מאוד מאוד מרתק, מאוד מושך, מה באמת יש שם בפנים. אנחנו לאט לאט מגלים, אבל עדיין הסוד קורץ.